תקווה שתתקיים. בכל זאת, משפט מעניין במיוחד, שאומר לנו, אש יחל את עמלק גוג, לא יאומן. משפט משמעותי כמובן, עמלק וגוג שונא ישראל כמובן, והתקווה שהאש יחל את עמלק וגוג. מה שמעניין פה כמובן, וזו הסיבה שבאמת הבאתי אותה טבלה היום, ערב תנית אסתר, גורים. היות ושחיפשתי בטבלה הזאת שיש הרבה מאוד חומר, אם יש פה איזה השלכות לגיבורים של פורים, כמובן שהופעה של פורים ודילוג כל כך קטן הוא משמעותי, וזה גם הפגישה הכי טובה של המשפט הזה, מה שהתקווה של פורים זה הזמן של מחיית עמלק, כן? כל מה שעוד מעניין בטבלה הזאת, זה כפי שאני אמרתי, זה עניין של ההופעה של אסתר, מרדכי, גם כורש. הנה ההופעה של אסתר מעניינת, מופיעה פעמיים, אסתר, כורש, ועוד פעם יש אסתר, מעניין. הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי אסתר אסתיר פניי. אז יש פה שני אסתרים כנראה. אז אסתר ואסתר ומרדכי, מופיע פה מרדכי, גם תופעה מעניינת, מרדכי וכורש. וסמוך לאסתר, ידוע שכורש הייתה לו תרומה גדולה, לעניין של פורים. והתקווה היא ההופעה של משיח, הופעה מאוד מעניינת, שיש לכם משיח, משיח באותה שורה, מאוד מעניין, ויחד עם זה עוד משיח, יש משיח, אתם יכולים לראות משיח למעלה פה, מה? משיח, משיח, עוד משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ומשיח מבחינת כורש. לאומות העולם שיעזור לישראל, שיכיר בישראל, גם היה מישהו כזה, אבל נראה שקצת קשה להמשיך הלאה בלעתם. מה שעוד מעניין פה, שההופעה של העמלק של ימינו זה איראן, מופיעה פה איראן, דילוג קטן ביותר, יכול להיות שזה הדילוג הקטן ביותר, מעניין, איראן, ועוד פעם איראן. מעניין ביותר, ההופעה הזאת זה עמלק והגוג, אולי גם אחד בשביל איראן וגם עמלק ואחד בשביל גוג. מה שעוד מעניין פה זה ההופעה של השנה הזאת. אמנם דילוג גדול, אבל צריך לדעת שהאותיות פי ג' לא שגרתיות, ומופיע פה אי תשין פי גימל, אי, שומעים בשחור, אי תשין פי גימל, מאוד מעניין שזה גם משמעותי. יחד עם זה מופיעים פה לצערנו הקליפות מה שקוראים, כן? שהם היו אמן וחוויה הגלגולים שלהם כידוע. זה הסם, מופיע פה הסם, מעניין במרכז, כלומר מופיע ב... צורה מעניינת, זה מופיע עוד פעם, עוד פעם מביא הסם פה, וחז"ל אומרים, למה הוא נקרא סם? בגלל שהוא רוצה לשמות עיני כל של העולם, לא רוצה השגחה בעולם. לכן השמאל גם קשורים לסם, בגלל שגם השמאל לא רוצה שבת, לא רוצה צניעות, לא רוצה כמובן תורה. אבל יש לנו פה מעניין מאוד את הסם פעמיים, כן, סם וסם. ויש לנו את הנקבה מייללת, כלומר, כן, למד יו, למד יותיו, שאלה מתפללים שלוש פעמים ביום, סרמני הגון והנחה, וזה הזכר והנקבה, סם והמייללת, באמת, בסידורים של הספרדים, הרבה
סידורים מופיע מעל המילים האלה, השמות של המילים הזה. וזה בעצם השורש של העבירות, של היצר הרע, של הסטן. וזה מופיע פה, זה מה שהביא את ישראל למצב שהייתה חס ושלום גזרה נוראה. נו, מה החטא היה טוב? זה דיונים, זה היה שיהנו מהסעודה של אחשוורוש, או שבגלל שהשתחוו לצלם, טוב, על זה דנים הרבה. בכל ברור שעבירות מביאות לצרות. בכל זאת מה שמעניין גם, שפה יש לנו גם את התרופה למצבים קשים, כמו שהיה כמובן בפרס, ישראל עשו תשובה, כאן מופיע פה תשובה, וכמובן הכי חשוב זה אמונה, כן? בזכר האמונה יצאו ישראל למצרים, אומרים חזר בסתה, אמונה יצאו מהגלות הזאת, ישמעאל ואדום, אז מופיע פה באמונה, נו, באמונה, וכמובן שמירת התורה, שמירת התורה, ו... שמירת השבת כמובן, הכל. מה שמעניין גם פה, שמופיע פה המילה תשועה. תשועתם הייתה לנצח, כן? תשועתם הייתה לנצח של מרדכי ואסתר. יש לנו ממש את תורת תשועה. והאיומים, ממש האיומים האלה של פרס, של המנאי של היום. כן, המנאי גם מופיע פה, אתם רואים באדום. המנאי מופיע פה באדום. והאיום במיימים באוטוטו, אומרים שכבר השבוע יש להם את החומר ליצור את הפצצה, הם עשו את זה בכוונה לכבוד פורים. ויכול להיות מופיע פה איומים, כן, של פרס, כן, של המנאי, של איראן, ובאטום, כן. זה האיום הרציני ביותר, גם כמובן טילים, לא חסר להם שם, אבל זה איומים רציניים ביותר, לכן צריך משיח, כן, ועוד משיח, ועוד משיח. כל זאת, כפי שאמרתי, יש המון בטבלת, במיקום הזה, אבל היות והייתה לי סקרנות לראות אם אש יחל מהמלאק וגוג שקשור לפורים, זה ברור, אם באמת יש השלכות לאסתר ומרדכי וכורש, שנדמתי להיות, ופה מופיע פה אסתר פעמיים, דילוג די קטן באופן יחסי, אתם רואים איסור, מופיע עוד פעם אסתר כאן, כן, עוד פעם אסתר ומרדכי גם, זה לא פשוט למצוא את מרדכי, לא. אז אסתר כאן מרדכי, קורש כמובן, בפורים זה דילוג קטן ביותר. אם כן, ייתכן מאוד, מי יודע, שהפורים הזה יהיה משמעותי ביותר. ומה שמסיים את הטבלה הזאת, זה מדהים גם. ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. בדיוק, זה מה שכתוב פה. שהאש יגמור את עמלק בגוג, וזה מה שיהיה, אחריתו עדי עובד, לא יאומן. נו, זה התורה, זה הבלופים של הבריאה. נו, כמה אנשים שמתייחסים לזה, כדאי מאוד שילמדו פעם, יראו, יקנו תוכנה וישימו מילים, יראו סטטיסטיקה, נו. הסטטיסטיקה שמשפט כזה יפיע, כן? אם פורים, אמרנו עוד פעם שהתוכנה הזאת, כלומר, עוד אחרות שאתם רואים פה, כמו שמשה רבינו את התורה, זה של דוקטור אלסנדר רוטנברג, וכשהוא בחן את התופעה הזו של דילוגים ששומע עם פרופסור איפס, גם אדן שבא מרוסיה, מיד אמר, מה זה? התורה משמיים, כתב ספר על הנושא, אוליב סטרוס, והוא אומר באמת שאם זה מינימלי כמו שפה, אם זה פגישה הכי טובה, זה מאוד משמעותי. טוב, נו, בקשה שלו. פורים שמח ונתחזק באמונה, היות ונראה שהמצב מאוד לא פשוט, לא ספק, זה לא רק איראן, זה גם הטרוריסטים, זה הרמדאן, הרמדאן זה
זה גימטריה של דין עמלק. רם, מה זה רם? רם זה עמלק, מר. רם ורם מררים את החיים. מה זה דן? מה קודם? א', אבל. דן עם הכולל, כזה א', דין. נו, אתם רואים? אפילו ישראל כבר אומר, הוא הרמדאן, יהיו לנו בעיות, הם יעשו זה, לא. זה דין. כנראה שלצערנו, ישראל, יש עליהם דין. נו, מה נעשה? נעשה שורה. כמו שעשו היהודים בפורים, והכל נערף אחו. בשואה בגרמניה אמרו רבנים, אתם הרפורמים, תורה חדשה, יבוא היטלר, יבוא גבלס, גימטריה אמן, יעשה גם חוקים חדשים נגד היהודים. גבלס, גימטריה אמן, עושה דבר. לצערי יש את הערב רב היום, הבג"ץ שעושה גם דינים נגד התורה, גם גימטריה אמן. מה זה אמן? מהארי הקדוש, אמן זה אותיות של גבורה. זה דינים קשים. לא. יש לנו לציין את הדינים האלה של הערב רב, לפיד ואחרים. טוב, ניתן השם באמת שהפורים הזה נהפוך הוא. יהיה מהפכה, ולא מהפכה של הרפורמה, נהפוך הוא איזה מהפכה אחרת. זאת אומרת, ברוך השם, רואים קצת שינוי ולא של ערוץ 14, באמת יש להעריך מאוד את הדברים שהם אומרים שם, ממש דברים שמאוד מתאימים לדילוגים שאנחנו עושים. אפילו הרבה פעמים אנחנו מביאים את זה עם הדילוגים ביחד. שי גולדן, כל הכבוד. טוב, זה סימן טוב. סימן טוב שהאור עוד מעט יגיע והחושך יסתלק. כן, החושך הכי חזק זה לפני הבוקר. בוקר, אחרי שם לתוכנת, זכרית בוקר. בוקר בא אחרי חושך נורא. זה החמור, זה השור והכלב. זאת אהבה, גאווה. נו, נרצה השם, נקווה שבאמת פורים הזה יביא מהפכה. העם ישראל יכיר שהקיום שלו כל ההיסטוריה רק על ידי שמירת התורה והמצוות, לא על ידי פוליטיקה, רק אמונה בקדוש ברוך הוא. וזה העניין של פורים, לחזק אמונה. אפילו כשנראה שקדוש ברוך הוא נסתר, זה כולן של אסתר, מה זה אסתר? א' סתר, אלופו של עולם, מסתתר בסתר, זה מה שגילתה לנו אסתר. אם כן, שיהיה לנו פורים שמח, שנשמע בשורות טובות, ונזכה לגאולה במהרה בימינו, אמן.